פתחנו פלטפורמה שמאפשרת לכל בן אדם שיוצא לטבע לצלם בעצם כל נקודה מלוכלכת שהוא רואה. כל בן אדם אחר יכול לבוא לראות את כל הנקודות המסומנות במפה, יכול לראות גם את הנקודות שהוא סימן, ללכת אליהם, לנקות אותם ולקבל מזה תגמול. אז בעצם מה שאנחנו עושים כחברה זה מחברים את הגופים הרלוונטיים, שזה חנויות, ארגונים, רשויות, לקהילה שמתייגת ומנקה, כדי באמת לראשונה בהיסטוריה לבצע ניקיון שהוא אפקטיבי. והפתרונות שאני מאמין בהם זה פתרונות שקורים כל יום. זה לא שמצליחים לאסוף לאירוע מאוד גדול פעם אחת מלא אנשים מנקים כלשהו, זה מעולה. אבל אם מצליחים לעשות פתרון שהוא יומיומי, שמאפשר לאנשים להגיע יום-יום ולהוציא זבל מהטבע, זה כנראה הפתרון האמיתי. וכן, אני חושב שזה משהו שמדבר, גם הפן המשחקי, גם הפן של התגמול, גם הפן של לעשות טוב,